האתגר השלישי שהמודרניות מציבה למחשבה היהודית, באמת עליית הלאומיות היהודית, שכשמעיינים בה לעומקה, יש בה בתוכה עצמה שלושה מרכיבים מאוד מעניינים. הדבר הראשון הוא באיזשהו מובן שינוי בסיסי של תמונת הזמן הקלאסית של העולם היהודי. העולם היהודי יודע שני מצבים בתמונת הזמן שלו, יש לו גלות וגאולה. וזאת תמונת זמן מאוד בסיסית, כשהשחרור מן הגלות יהיה הגאולה. ובאה התנועה הציונית ואומרת, אנחנו נביא לתמורה במעמדו הפוליטי של העם היהודי. אנחנו נוציא אותו מן הגולה לקיום יהודי ריבוני, אבל זאת לא גאולה. אנחנו לא מדברים, אמנם זה נכון שיש השאלות, שיש שימושים בשפה, או באיזושהי ג'סטה, אם נרצה, מחווה, לשפת קיבוץ הגלויות הגואל של המסורת היהודית, אבל יש איזושהי מגמה די מובהקת של התרחקות מהתמונה הרליגיוזית הדתית של ההיסטוריה. אנחנו בעצם יוצאים למרחב ריבוני שהוא לא גלות ולא גאולה. יש, אם נרצה, חילון בסיסי של מושג הזמן. ובעיני לא מעט משלומי אמוני ישראל, עצם היומרה הזאת, היא נתפסת כאקט של חילול. יש לנו איזו הנחה שמהגולה, מהגלות, אפשר יהיה להשתחרר רק עם בוא הגואל, ומסורת תלמודית ארוכת זמן, שמופיעה בתלמוד הבבלי במסכת כתובות, שהקדוש ברוך הוא השביע את ישראל, כן? שבועות שלא ימרדו באומות, שלא יעלו בחומה, שלא יחשבו את הקץ. זאת אומרת, שבועות שהן קשורות לפעילות, ליוזמה אנושית פוליטית טרם עת, טרם זמן הגאולה, ולקיחת האחריות הריבונית היא במובן מסוים איזשהו מעשה כפירה. יש איזו התנגדות, אם נרצה, ליומרה הגיאופוליטית של הציונות. ובתנועות, בתגובה האנטי-ציונית החרדית, היא חלק ממנה נסמכת על העניין הזה. נוסף לכך, והאמת שבצורה הרבה יותר עמוקה ויותר חשובה באיזשהו מובן, בעולם החרדי שמתנגד לציונות, יש הבנה שבעצם יש פה תחליף לזהות היהודית המודרנית. יש פה זהות יהודית מודרנית, שהיא כבר לא עזיבה של הזיקה לעם היהודי, אלא היא הגדרה מחדש של אופי הזיקה הזאת, שהיא בנויה על תרבות משותפת, על זיכרון משותף, בעיקר על סולידריות. כי בסופו של דבר, הלאומיות היהודית המודרנית היא ביטוי עמוק לסולידריות עם המצב היהודי. ובעלי ההלכה לא מעטים, רואים בה, אם נרצה, אפילו תנועת שמד, איזה מין יצירת אלטרנטיבה של זהות יהודית מודרנית חדשה, אחרת. יש בה גם, ופה כבר כשהיא מקימה מוסדות ועם תקומתה של מדינת ישראל, יש בה גם יסוד של חקיקה, מבני שלטון, כנסת, מערכת שופטת, שהיא לא בנויה, לא נשענת על סמכות ההלכה בכללה, והיא מחלנת לא רק את הזהות, לא רק את הזמן, אלא אם נרצה גם את מושג הסמכות. יש פה ריבון, הוא נבחר באופן דמוקרטי, הוא מחוקק חוקים, הוא לא נשען על סמכויות תיאוקרטיות, רבניות. הוא מנהל
חיי חוק ומשפט מחולנים. כל אלה גורמים, אם נרצה, ליחס מורכב, מאוד סבוך, של האורתודוקסיה למהלך היהודי הלאומי. אגב, צריך לזכור, ואנחנו נגיע אליו מכיוון אחר כשנעסוק בהרמן כהן והוגים אחרים, יש גם ללאומיות היהודית איזו התנגדות בבגידה, שהיא נובעת מהבגידה בייעוד, אם נרצה, האוניברסלי של היהודי בעולמו. הנה, יש פה התאגדות לאומית שמרכזת את היהודים למקום אחד, מדגישה את הייעוד הפרטיקולרי שלהם, ובוגדת באיזשהו ייעוד של תיקון משיחי עולמי של יהודים. אגב, לרעיון הזה יש גלגולים מאוד מורכבים עד לימינו אנו. מה תפקידו של היהודי בעולם כיהודי? והרב קוק, שהוא קשור בעבותות עמוקים, אישיים, להתחדשות הלאומית היהודית, כן? הוא מופיע, הוא ביפו, הוא אחרי זה נהיה רבה הראשי של היישוב. יש לו זיקה מאוד עמוקה להתחדשות הלאומיות היהודית. הוא חייב לנקוט עמדה אידיאולוגית מאוד עמוקה מול בעצם השוללים. אגב, השוללים יש להם דרגות שונות של שלילה. יש כאלה שאומרים, זה מעשה שטן, אין לנו איתו שום זיקה, אין לנו שום קשר. נטורי קרתא, הרבי מסאטמר, אנחנו לא נקיים שום זיקה עם הפיתוי האדיר הזה של הלאומיות. יש תנועות חרדיות, בדוגמת אגודת ישראל, שנוקטות עמדות יותר פרגמטיות, הן אומרות, זה באמת, יש פה איזושהי תנועת כפירה מסוכנת, אבל אנחנו נקיים מולה יחסים של פרגמטיים, כל עוד זה באיזשהו מובן יעזור או יסייע לשימור המסורת היהודית אל מול תהליכי החילון העצומים שחלק מהם הם תופעת הלאומיות. והרב קוק נוקט ביחס אחר לגמרי, יחס חובק. והשאלה היא, יחס חובק שהוא לא בנוי על הנחות של ציונים דתיים אחרים, כמו ריינס, כמו הרב ריינס ואחרים, שמוכנים לשתף פעולה עם המפעל הציוני, כי הם אומרים, אין פה שום עניינים של גאולה ומשיחיות, אין פה פריקת עול, אין פה כלום. יש אדם יהודי וכל יהודי שחשוב לו הקיום היהודי בעולם, מתוך סולידריות עם היהודים, צריך לעזור בפעולה הזאת, צריך לשאת במסע הזה של הלאומיות היהודית המתחדשת, כי ליהודים בקריאה הזאת בעצם אין קיום בגולה, לא קיום כלכלי, לא קיום פוליטי, ואנשים כדוגמת ריינס מוכנים לשיתוף פעולה עם המפעל הציוני. שיתוף פעולה דתי-חילוני שבנוי על הרעיון הזה של הטבת מעמדו הפוליטי ומצבו של העם היהודי בעולם. הרב קוק, כשהוא ניגש לשאלה של הלאומיות היהודית המתחדשת, כמו שהוא ניגש לשתי הבעיות האחרות, וזה מה שמעניין בתמונת העולם שלו, הוא כורך אותה בתמונת עולם יותר רחבה, קבלית, היסטוריוזופית, שבאמצעותה הוא מכיל את הלאומיות לתוך התפיסה שלו. והוא אומר את הדבר הבא, הוא אומר, זה נכון, אנחנו נמצאים בשני מצבים, או גלות או גאולה, זאת הגאולה. באמת, יש פה התחלת הגאולה, ראשית הגאולה, צעדים ראשונים של הגאולה, וכמובן אתה שואל את עצמך, איך יכולה הגאולה להתרחש? על ידי אנשים שבמהותם, מעצם הגדרתם, מעצם הזהות שלהם כיהודים, הם חלקם אתאיסטים מובהקים, חלקם כפרו בסמכות של ההלכה. איך הם יכולים להיות אלה שהם נושאים את בשורת הגאולה? וכאן נכנסת
ופה זה גם רגע שיעזור לנו קצת לעדן את מושג ההתפתחות של הרב קוק במונחים ההיסטוריים שלו. כאן נכנס איזו תמונה דיאלקטית מלאת סתירות, שהרב קוק, ואנחנו ראינו, אי אפשר להבין את הרב קוק כהוגה יהודי בלי זיקה אינטנסיבית לפילוסופיה הכללית המודרנית. ראינו את השיחה שלו עם ברקסון, עם שפינוזה, עם ניטשה, גם עם שופנהאואר אגב. ויש לו שיחה, שאלה מאוד מעניינת, האם הוא קורא, איך הוא קורא את הפילוסופים האלה מכלי שני. ויש לו תמונה, אם נרצה, מושפע מאוד מהגל, של התפתחות היסטורית דיאלקטית. מה הכוונה? התנועה הציונית, הלאומיות היהודית המתחדשת, היא אומנם תנועה של שלילה. היא שוללת. אבל כל התקדמות נעשית על ידי שלילה, על ידי הכחשה של העבר שממנו היא יוצאת, כשאחרי השלילה הזאת תבוא סינתזה גבוהה יותר, שתכיל את שתי התנועות האלה, גם את מה שנשלל וגם את השלילה, באיזושהי סינתזת על גבוהה יותר. כך ההיסטוריה, זה כלל היסוד, העיקרון היסוד של ההיסטוריה. והציונות בעצם עושה את אותה פעולה לעם היהודי וליהדות בכללה. היהדות בגולה מתקיימת לה איזשהו קיום, אם נרצה, צר. ההלכה מתפרסת מבחינת השולחן ערוך על אורח חיים, הפעילות היומיומית של התפילה, שבתות, חגים, המטבח, כשרות. יש לה איזשהו ארגון קהילתי, אבל אין לה אופקים היסטוריים רחבים של צדק פוליטי, של תביעות מוסריות רחבות, של חלוקת הון. היא נעדרת חזון. היא דת שבנויה על דקדוק הלכה אינטנסיבי, עם יסודות עזים של רוחניות מובדלת מהחיים. היא נעדרת חזון שמאפשר לה להביא לידי ביטוי אידיאלים נשגבים בחיים מלאים, בחיי קיום מלאים של אומה. והחלוצים, שהרב קוק מאוד מעריך אותם, גם היה איתם בשיחה, יש איזה מקום שהרב קוק יצא במסע אל היישובים הראשונים של החלוצים. מאוד התרשמו ממנו, כן. קדיש לוז מתאר באחד הטקסטים שלו את המפגש עם הרב קוק. הוא אומר, סלע מהר סיני הגיע אלינו, עם איזו הרגשה של עמידה בפני אדם קדוש. והרב קוק שפוגש את החלוצים האלה ומכיר ביסודות האידיאליסטיים שלהם, בחיפוש שלהם אחרי תיקון עולם, תיקון חיי היהודי ותיקון עולם. אומר, בעצם זו שלילה הכרחית. היהדות לא יכולה הייתה להתפתח בתוך עצמה, לצאת מהסגירות הגלותית שלה, אלא על ידי שלילה. שלילה רבת עוז שלה עצמה, שתפתח בפניה אופקים חדשים, שבסופה של השלילה הזאת תהיה איזושהי סינתזה גבוהה יותר בין הישן לחדש. ובעצם, התנועה הזאת החלוצית היא משיחיות בלי משיח. וצריך לזכור שהדמות של המשיח עצמו היא לא מרכזית, היא לא משמעותית. כבר ראינו את זה גם בתוך קבלת הארי, שהרב קוק, ראינו איך שהוא נותן פירוש מחדש אולי למושג הצמצום. גם אגב למושג התיקון אצלו, זה פעולה של האחדה, הבנה של האחדות האלוהית השורה בכל. וזאת משיחיות בעצם בלי משיח, שנעה בתנועה דיאלקטית, שנעה בתנועה של שלילה וסינתזה גבוהה, כשבעצם לכפירה הציונית יש משמעות דתית. כי היא פותחת בפני היהדות אופקים
שלא היו בפניה במצב הגלותי שלה, ולא יכולים להיות לה אלא אם כן, אלא על ידי שלילה. אפשר להגיד, לפעמים הרב קוק מדבר על זה בהחייאת הרוח הנבואית. הרב קוק מאוד התעניין ועסק בחידוש הנבואה, ברעיון הזה של יציאה לאופקים אידיאליסטיים רחבים. ולכן ניתן לאמץ את התנועה הזאת. והבעיה, וזה דבר שהרב קוק יגיד על כל שאלות הכפירה והרוע, אולי יש כאלה יגידו נקודת החולשה של כל המחשבה שלו. אין במובן מסוים רע החלטי בעולם. אין רוע. הרוע הוא החלקי. כשאתה רואה את התמונה האחדותית של ההוויה, אתה מבין שגם שלילות הן הכרחיות להתקדמות. כן? יש איזה, כמובן נשאל השואל, למי שחי את חוויית ההרס בעצמו, היחיד הזה, האם באמת יש לו איזה נחמה בזה שהוא שמן בגלגלי המהפכה, שהכאב שלו יביא לאיזה סינתזה גבוהה יותר, במיוחד שהסינתזיה לא תתרחש אצלו, היא תתרחש כבר בדור אחר או אצל אנשים אחרים וכו'. יש איזו הרגשה של, כמו שלפעמים הרבה פעמים אתה מרגיש אולי בניסיונות לפתור את בעיית הרע, שהפתרון הזה עצמו אולי הוא מוסיף עוול. אבל לא כך חשב הרב קוק. הרוע הוא החלקי. הכפירה היא כפירה באשר היא לא מבינה את מקומה בתהליך הרחב יותר, בתוכנית האלוהית הרחבה יותר. ולכן, אם מסתכלים על הפעולה הזאת, על המרד הזה, במונחים של שלילה ואיזו תנועה גאולית רחבה יותר, חובקים אותה. אגב, זה מאוד מעניין. יש שני מחירים אולי לפעולה הזאת של אימוץ הציונות. אחד זה, יגידו, זאת גנבת דעת. כאילו, אתה אומר לאנשים, תראו, אני מקבל אתכם. אני משתף איתכם פעולה על הבסיס של העובדה שאתם מקדמים איזשהו תהליך שאתם לא מודעים לו. אתם, יגיד מי שיגיד, אולי זו איזושהי עמדה פטרנליסטית. אם כי נגיד, אם נהיה הגונים עם הרב קוק, הוא לא ראה, זאת לא עמדה פטרנליסטית, כי הוא ראה במובן מסוים את שני הקצוות כקצוות שווים. זה לא כך שהיהדות המסורתית נמצאת במצב יותר טוב. היא צריכה את הלאומיות החילונית הפורקת העול המודרנית, והלאומיות הזאת צריכה אותם, ואנחנו נגיע לאיזושהי סינתזה גבוהה. אבל יש כאלה שיגידו, המחיר של התמונה הזאת הוא מחיר בעייתי, כי יש פה איזו הנחה פטרנליסטית. אני בתוך התמונה הגדולה שאתם לא מבינים בה, אתם שוללים אותה, נותן משמעות לפעולה שלכם, ולכן אתם בעצם חלק מהמהלך שלי. צריך לזכור, הרב קוק הוא בכל הטקסטים שלו, יש לו תמונה מוניסטית, יש לו תמונה אחדותית של ההוויה. אחד, זה לא רק תואר של האל, כמו שיגידו מונותאיסטים צרופים, יגידו, התואר אחד הוא לא תואר, רק תואר של האל, ההוויה עצמה היא מרובה וחלוקה אצל הרב קוק. אנחנו חותרים לאחדות כל ההוויה כולה, כל הזמן. ואי ההכרה שלנו באחדות של כל ההוויה, היא בעצם גורמת לנו לאיזו הרגשה של רוע, כי הרוע הוא החלקי. כל דבר בהוויה הוא טוב כשהוא חלק מהמכלול. הבעיה השנייה זה בעצם טענה שתגיד, יש פה שיתוף, יש פה חיבוק של הלאומיות היהודית, בהנחה שאנחנו נמצאים בתהליך משיחי. בעצם שהפירוש של הציונות הוא פירוש משיחי של הציונות, ויגידו מבקרי הרב קוק שזאת תמונה בעייתית, בגלל שהפירוש המשיחי של הציונות יביא להבנה לא נכונה גיאופוליטית, הוא יקנה לציונות איזשהו מימד של
תעודת ביטוח פוליטי שתשחרר אותה משיקולים של ריאליה פוליטית מאוד מורכבים. בעצם אפשר להגיד נוצרה פה איזו משיחיות שקר לאומית. אמנם מעודנת, אמנם דיאלקטית, אמנם מסובכת. עוד יותר תשאל מה יעשו, ואולי כאן הכישלון בתמונה של הרב קוק, מה יעשו אנשים שתלמידי הרב קוק ותלמידי תלמידיו, ואולי בחלק מההוויה הזאת אנחנו חיים כאן ועכשיו, שהסתבר להם שהסינתזה הזאת לא התרחשה. זאת אומרת שמה שהרב קוק חשב שיקרה, הוא שראה הבין את מפתח ההיסטוריה מבפנים. מה שהוא חשב שהוא יקרה זה שתהיה איזו סינתזה גבוהה יותר בין ציונות לאומית למסורתיות אורתודוקסית, שתביא הלכה ונבואה ביחד, אם נרצה. הפעולה הזאת לא קרתה, לא התרחשה, ואז אתה שואל, רגע, מה הבסיס לשיתוף הפעולה היום בתוך הוויה לאומית אחת בין גורמים דתיים לחילוניים? הדיאלקטיקה של הרב קוק בעצם לא מייצרת פתרון לעניין הזה, כי היא נכשלה בתחזיות שלה לגבי התנועה ההיסטורית הגדולה. אולי כל תנועה, אולי כל חיזוי היסטורי מסדר גודל כזה נידון לכישלון. יש פה, אם נרצה, הבנה משיחית של הציונות, שגרמה למשיחיות שקר בתוך הציונות עצמה, ואולי פוררה במונחים עצמיים את יסודות שיתוף הפעולה בין דתיים וחילוניים במפעל ציוני משותף. יכול להגיד, אולי בעצם התמונה של הרב ריינס הייתה טובה יותר. צריך להבין, הציונות היא לא תנועה משיחית, היא מנסה להחיות, לייצר אפשרות פוליטית חדשה לעם היהודי, וכולם צריכים לתת כתף למאמץ הזה כי הוא מאמץ ראוי. הייתי אומר, אולי בצורה אחרת, יש משהו משותף בין התגובה החרדית לתגובה של הרב קוק. הם שניהם חושבים שהיציאה מהגלות יכולה להיות רק גאולה. בעולם החרדי הקלאסי הגאולה לא התרחשה, אנחנו עדיין בגלות, כמו שהרב שך ואחרים היו אומרים, גלות ישראל ביד ישראל. אצל הרב קוק ששותף להנחה הזאת אומר, לא, זאת גאולה, כן? בנו של הרב קוק, הרב צבי יהודה קוק היה אומר, לא אנחנו דוחקים את הקץ, אסור הרי לדחוק את הקץ, הקץ דוחק אותנו. כן? אנחנו כבר נמצאים בקץ. אז יש פה, כשאנחנו מסתכלים על כל המכלול של המחשבה הדתית של הרב קוק, באמת הוגה יצירתי מאוד. ברגישות נרצה הפנתאיסטית שלו, ברגישות האחדותית של אחדות כל ההוויה, בכוח החיים האלוהי שמחיה את כל ההוויה כולה. התמונה הבסיסית הזאת, על האופי הדיאלקטי שלו, מאפשרת לו להכיל בתוכו את שאלת הקדמה כבעיה אדירה להגות היהודית, את שאלת החילון, את שאלת עליית הלאומיות היהודית המודרנית. ונוצרת כאן תפיסת עולם מכילה מאוד מעניינת, שאחד הדברים המעמיקים שבה זה האופן שבו מתוך תמונת העולם הקבלית, מתוך הפירוש מחדש של עקרונות יסוד בתמונת העולם הזאת, של השלמות וההשתלמות, של הצמצום, של מושג הרצון האלוהי. כל המערכת הזאת מקבלת פשר חדש של מול המודרניות ומצליחה להכיל את המודרניות בתוך תמונת העולם הדתית של הרב קוק.